אלוקים הביא חולי לעולם, קושי לעולם, בשביל לחנך אותנו. יש בן אדם שמבין בדרך הקלה, ויש בן אדם שמבין בדרך הקשה. תבחר אתה באיזה דרך אתה רוצה להבין. יש בן אדם שבא אליי, שסובל מחרדות, וסובל מקשיים, ואחרי גירושים, אבל הוא פרא אדם. עושה מה שבא לו, לוקח מה שבא לו, פוגע במי שבא לו, והקדוש ברוך הוא אוהב אותו. מה עושה לו? זורק לו מחלה. חס ושלום לא על אף אחד מעם ישראל. עכשיו תלך לרב. וכשהוא בא אליי ומבקש ברכה, אני אומר לו, אני אברך אותך 1,000 פעמים, אחי. אבל אם לא תשתנה, שום דבר לא יזוז. אם אתה תבין בדרך הטובה, אחי, תלך ישר, נשמה טהורה שלי. והכי חשוב בחיים שלך, אל תתגאה על אף בן אדם בעולם. אל תתגאה על אף בן אדם בעולם, אחים יקרים, הרבה פעמים אלו גברים קיבלו נשים טובות. אני רואה את זה בעיניים שלי, לצערי הרב, אני רואה את זה בעיניים שלי. מקבל מהקדוש ברוך הוא אישה טובה, תומכת, מפרגנת, נותנת לו ספייס. סומכת עליו, מה הוא עושה עם זה? הולך ובועט בה, חס ושלום ובוגד. בסדר גמור, עשית מה שעשית. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אחי. אוהב אותך. מה הוא עושה עם זה? תופס אותך באוזן. פתאום העסק מתחיל לקרוס, הוא בא לרב, מתחיל לצעוק, אני שואל אותו, איך בבית? הוא אומר, בסדר. ואני מבין שהבן אדם לא נאמן לאשתו, אני אומר לו, נשמה טהורה שלי. אתה לא מבין שאלוקים רצה לתת לך כסף וגם טוב, אתה בעטת? אתה בעטת. אחים יקרים ואהובים שלי, אין סיבה לעולם הזה עם מחלות, אין סיבה לעוני, אין סיבה לשום דבר. לגבי רווקים ורווקות, אני אומר את זה עשרות פעמים, לפני שאתם שואלים למה אני לא מתחתנת, את בורא עולם תשאלי למה אני לא מתחתנת, מה אני צריכה לתקן, יכול להיות שאת לא צריכה לתקן, את צריכה להשתפר. את מתפללת, אני רוצה בעל צדיק, אני רוצה בעל מושלם, אני רוצה בעל שבאמת, והקדוש ברוך הוא אומר, אין לי בעיה לתת לך את זה, תהי ראויה לו. תראו יאלו, את תצביע עליו, תשאלי אותו למה את לא מתחתנת, תצביע עלייך. כלומר, מה אני יכול לשפר, מה אני יכול לתקן, ומה אני יכול להיות טוב יותר? כשאני מבין שמשהו אצלי אני צריך לשפר, וזה יכול להיות גם בעזרה לזולת, בצדקה, במשהו אחר שאתה יכול לעשות בחיים שלך. וכשאתה נותן למישהו אחר, אתה קונה את החיים שלך, אח יקר שלי.